משטרה, לפתוח את הדלת בבקשה. משטרה, לפתוח. במהלך החודשים האחרונים התנהלה פעילות סמויה על ידי סוכנות בתחנת גלילות שבמרחב ירקון ברשתות החברתיות כנגד עשרות חשודים בנושא עבריינות מין. במהלך הפעילות בחודשים האלה נאספו ראיות רבות אשר הפלילו עשרות חשודים. משעות הבוקר המוקדמות הפעילות הסמויה שהתבצעה במהלך החודשים האחרונים הפכה משלב סמוי לשלב גלוי. במהלכו שוטרי תחנת גלילות ממשטרת מחוז תל אביב וכוחות נוספים פשטו על עשרות כתובות בארץ. במהלך המעצרים והחיפושים שנערכו נאספו ראיות רבות כנגד העבירות החמורות שבוצעו במהלך הפעילות בחודשים האחרונים. רגע זה אני מודיע לך, אתה עצור בגין עבירות מין. תזכרו שאתם עושים דבר גדול היום. ההפעלה הזאת של 5 חודשים היא לא פשוטה, יש בה הרבה היבטים פסיכולוגיים ונפשיים. מי שיושב פה ויש לו באמת ילדים בבית מבין מה המשמעות של הפעולה הזאת, שעוד 2-3 יקבלו דפיקה בדלת, ייזכרו בכל מה שהם עשו בכל התקופה האחרונה. החשודים יובאו היום להמשך מעצרם בבית המשפט השלום בתל אביב. משטרת ישראל תמשיך לחקור ביסודיות עבירות מין, בפרט כנגד קטינים וחסרי ישע, ותמצא את הדין עם אותם חשודים. חשבו שמספר 14 אצלנו ביד, יוצאים איתו עכשיו לכיוון הנקודת מפגש.